מדברים על תקופה של Woodstock. Freedom, love, peace, happiness, חופש. בקטע הזה אתם צריכים להתפשט. אני הייתי מתפשטת תמורת סכום מאוד מאוד גבוה. התפשטת פה על החוף. ואת הצטלמת על שער פנאי פלוס באירו מלא. You fucking liar! את ככה, על החוף ים עם הציצי. לא נכון, כן נכון, מה שקורה באילת, עונת ה-VIP, בערוץ הישראלי.